דלקות אוזניים כרוניות. סתומות. אוזניים סתומות, דלקות אוזניים כרוניות, קרע בעור התוף. מים באוזן, תחושה של אטימות באזור האוזן. טמטומים. טמטומים. טמטום אפשר גם, אבל טמטון זה יותר קל. כי טמטום זה לפעמים בעיה. בכל אופן, כן. לא בא מהאוזן. כן, זהו, נכון. לא בא מהקום אחר. כן. אז תראו, אז אם אנחנו רוצים לטפל בכל בעיות האוזניים, דבר ראשון, מה צריך לעשות? למצוא את האוזניים. אז האוזניים, אם אנחנו נעביר קו מהאף, כן, לקו התפר בין העין ליד, אנחנו נמצא את האוזניים. כן, והאוזניים שלנו, כשם שמצאנו אותם פה, אפשר למצוא אותם על גבי ההשתקפות. זאת אומרת, דבר ראשון, מוצאים את האף בדיוק במרכז הפרצוף. מצאנו את האף, מחליקים ימין, אז זה יהיה אוזן ימין. מחליקים שמאל, אז זה יהיה אוזן שמאל. ובהתאם לבעיה, אני מוצא את נקודת ההשתקפות הרגישה. ברגע שמצאתי את הנקודה הרגישה, כן, ובנקודה הרגישה מאופיינת שהכאב שם הוא דמוי מחט, כמו מחט ממש חריף מאוד הכאב, זאת היא נקודת ריפוי. וכל מה שנותר לעשות במקרים של אוזן סתומה, של ירידה בשמיעה, של דלקת אוזניים כרונית, זה לפתוח את החסימה האנרגטית. ברגע שפתחנו את החסימה, הגוף מתחיל לתקן את עצמו. אם הוא צריך לנקז נוזלים, לסגור את עור התוף, להוריד דלקת, הוא כבר יודע מה לעשות. אנחנו בסך הכל צריכים לפתוח את החסימה, ואת החסימה אנחנו פותחים על ידי הנחה של זרע, זרע מאזן. אם נניח אותו על גבי נקודת ההשתקפות החסומה, לא הולך לישון. ושלום על ישראל.